יואו, סרטון שכבות. לא אישי, כן? לאחרונה הפכנו שוב שכנות, כן זה לא מה שציפיתי. הולכת לי באולפנה, מתפעלות מהאורך של החצאית שלי. כל היום שורטות על הספסל, אתן בתחנה כאילו לא ראיתי. לא צריך לבדוק שהן חיות, לא מבדילה כל כך בין הקבוצות. אז יאללה את לא חברה שלי, כולה השוואה. אני עומדת פה, למה היא פונה אליי? היי ממי, זה עצוב. כן ממי, זה פעור. אוי ממי, זה עצוב. תפרידו כבר בינינו, אני גמור. למה כולן פה מאופרות? פה כולן קצת בסרט. אתן יודעות שיש פה רק בנות, יש ישיבה ממולו שחת מדברת. וואו, מי ידע שפה לומדת עוד שכבה? מה קרה לכן? התקטן בקומה, פתחו פה כבר תינוקיה, עוד זיינוקית מצויה, תעזבי את המצלמה. אז יאללה מרוב זיינוקיות אני לא רואה רצפה, אני עומדת כאן, למה היא קרובה אליי? היי ממי, זה עצוב. כן ממי, זה פעור. אוי ממי, זה עצוב. אם היא צריכה לצאת אני מביאה אישור. היי ממי, זה עצוב. כן ממי, זה פעור. אוי ממי, זה עצוב. אם היא צריכה לצאת אני מביאה אישור.